הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב היא מוסד פורח, שופע פעילויות והישגים, המקפיד לחדש ולהתחדש במחקר, בהוראה ובמעורבות חברתית. סיפור ההצלחה של הפקולטה הוא פרי עמל משותף, מסירות וכישרון של רבים וטובים, הנפרס על יותר מ4 עשורים. היו בקבוצה של צעירים אז, בראשם עמד פרופסור אמנון רובינשטיין שהיה דיקן, רוב החומר היה ספרי לימוד באנגלית, ועודדו את המרצים בצד ההרצאה לכתוב ספרים, טקסטבוקים בתחומים הרלוונטיים, והיום הם כבר קלאסיים. יש פה מרצים מעולים, אני חושב שזה דוגמה ועוד ומופת שצריך באמת להכשיר את האנשים. ביטוי באנגלית שאומר powerhouse. אני חושב שהפקולטה הזאת היא powerhouse, היא מרכז כוח שכבר עשרות בשנים משפיע על מה שקורה במדינת ישראל. הפקולטה מתגאה ברמת המחקר האקדמי הגבוהה של חברי הסגל שלה, שרואה אור בכתבי העת ובבתי ההוצאה לאור היוקרתיים ביותר בעולם, ומזכה אותם ואת הפקולטה בהכרה ובהוקרה בינלאומית נרחבת. כתבי העת של הפקולטה בעברית, דיוני משפט, סדרת הספרים משפט, חברה ותרבות, דיני ישראל ומעשי משפט, הם המובילים במחקר המשפטי בישראל. הליבה של כל מוסד אקדמי זה הסגל שלו. התרומה של כל מוסד אקדמי לעולם שבתוכו עובד היא התרומה הפרסומית של אותו סגל, והאיכות של ההוראה של אותם חברי סגל. There's a freshness of scholarship, a willingness to always ask new questions, a high level of technical discipline, the standard of work done by the members of the faculty of law, just a model for how international academic discussions should be. למחקר בינתחומי של המשפט. המרכז יוזם ומארגן פעילויות אקדמיות שונות, מחקר, כנסים וסדנאות. במסגרתו יוצא לאור Theoretical Inquiries in Law, המדורג כאחד מכתבי העת המובילים בעולם בתחומו. פועלים בפקולטה מרכז מינרווה לזכויות אדם, מרכז בתיה ויששכר פישר לממשל תאגידי ורגולציה של שוק ההון, המכון למשפט והיסטוריה על שם קרן דיוויד ברג, המכון למשפט לי על שם טאובן שלג, והתוכנית למשפט וסביבה.
הפקולטה מציעה תוכנית חילופי סטודנטים עם כ-20 מוסדות מובילים ללימודי משפטים בעולם. כמו כן, מגיעים מדי שנה יותר מ-20 מרצים מהשורה הראשונה בעולם ללמד בפקולטה למשפטים במסגרת קורסים מרוכזים באנגלית. במסגרת זו לימדו השנה בפקולטה פרופסורים בכירים מאוניברסיטאות כגון ייל, הרווארד, NYU, שיקגו, Faculty of Law at Tel Aviv is a leading factor in international academic life at the legal level. בפקולטה פועלות גם שתי תוכניות תואר שני ייחודיות בשיתוף פעולה עם אוניברסיטאות מובילות בארצות הברית. תוכנית למשפט מסחרי מאוניברסיטת ברקלי בקליפורניה, ותוכנית למשפט ציבורי עם אוניברסיטת נורת'ווסטרן בשיקגו. בשנים האחרונות השאירה הפקולטה את הלימודים המתקדמים כחלופה אטרקטיבית במיוחד ללימודים בחו"ל. הקמת מרכז צבי מיתר ללימודי משפט מתקדמים היא ציון דרך חשוב. המרכז מציע לראשונה בישראל תוכנית לימודים ייעודית לתלמידי מחקר מבריקים ומושך מדי שנה את העילית של הסטודנטים בישראל ושפע חוקרים בעלי שם מחו"ל. התפיסה שלנו היא תפיסה שמונחת על ידי חזון של ה-lawyer statesman, המשפטן שמבין שהמשפט משרת את החברה ושיש לו את הכלים הרחבים כדי שהעבודות האלה באמת יוכלו להרים תרומה גם לעולם האקדמי המשפטי וגם לחברה הישראלית. בפקולטה פועל מערך מגוון של חינוך משפטי קליני שנועד להגביר את מעורבותם של אנשי משפט בקידום צדק משפטי וחברתי. התוכניות משלבות לימודים מעשיים ועיוניים, הענקת סיוע משפטי והעצמה אישית וקהילתית. הדרך שבה הפקולטה למשפטים בחרה לקדם את הרעיון שהמשפט בעצם צריך להיות נגיש לכל ושיש קשר הדוק בין המשפט לבין צדק חברתי זה באמצעות התוכניות הקליניות. למעשה רותמים את המשפט לשירותן של אותן קהילות שלא יכולות לרכוש את השירותים המשפטיים בשוק החופשי. הפקולטה הפעילה תוכנית ראשונה מסוגה להעדפה מתקנת בתוכנית נוספת המאתרת תלמידים מצטיינים בפריפריה ומקבלת סטודנטים על פי אמות מידה של מצוינות. הפקולטה מקיימת תוכנית של תלמידים מצטיינים מהפריפריה. תלמידים יכולים להתקבל לפקולטה לא לפי ציוני הפסיכומטרי שלהם ולמעשה גם לא לפי ציוני הבגרות אלא לפי ההצלחה היחסית שלהם במקום שממנו הם באו. על ההצלחה שלהם כאן אני חושב מוכיחה
כאלף עדים שהשילוב הזה של מצד אחד להביא אנשים למקומות שבעבר לא הגיעו לכאן ולקדם את המצוינות של הפקולטה יכולים יפה מאוד לעלות בקנה אחד. בשיתוף עם מרכז יצחק רבין פועל פרויקט הזמנה לאוניברסיטה, במסגרתו מלמדים תלמידי הפקולטה קורס מבוא על המשפט הישראלי. מועצת הסטודנטים של הפקולטה מפעילה את תוכנית מבואות משפט, שבה מלמדים סטודנטים מהפקולטה שיעורים בבתי ספר שונים בגוש דן. כמו כן פועלת בפקולטה תוכנית אוניברסיטה בעם, המעניקה סיוע משפטי לאזרחים מעוטי יכולת. תסתכלו על הבוגרים, תראו לאן הם הגיעו, ותראו גם את תפיסות העולם שהם הביאו איתם, ותבינו שהיום הפקולטה היא הגורם המשפיע ביותר על מערכות גדולות מאוד של חיים ציבוריים, משפטיים, חברתיים במדינת ישראל. עד היום חלק גדול מהבוגרים הם בקשר. זאת אומרת, התגלויות שהתחילו אז נמשכות מאז ועד היום. האלמנאי זה מוסד נורא נורא מכובד, ומוסדות אקדמיים בכל העולם. כשאנחנו מקימים מועדון של אלמנאי, זה זמנם של הבוגרים להיות מעורבים, לתת כתף, לבוא עם יוזמות, ולתת ומה שהם קיבלו, גם להעניק בחזרה לפקולטה.